ולמד זין, אם בקשת מחילה כללית מועילה לחטא שחטא כלפי יחיד. כידוע, בכל המקומות יש דרשות שצריכים לבקש סליחה ומחילה ממי שפגעת בו, שהרי יום הכיפורים מכפר על כל העבירות שבין אדם למקום, אבל לא על עבירות שבין אדם לחברו. ואז נשאלה שאלה כללית, למה? כי נהוג בהרבה קהילות שהגבאי לפני התפילה אומר תמחלו זה לזה, כן? ככה יש קהילות שככה נוהגים, שהגבאי מכריז לפני שניכנס ליום הגדול והנורא, כולם ימחול אחד לשני. והאם השואל, שאלו את הרב, האם הדבר הזה מועיל גם כשאתה ידעת שפגעת באופן ספציפי במי שהוא, ואתה זוכר שפגעת בו וצריך לבקש ממנו סליחה? האם בקשה כללית, יש שאלה דומה, האם התרת נדרים כללית שאנחנו עושים בערב ראש השנה וערב יום הכיפורים, האם התרת נדרים כללית היא מועילה לנדר שאדם יודע שהוא נדר? אדם עשה נדר לתת 100,000 שקל צדקה, בסדר? והוא חשב שיהיו לו הכנסות שיאפשרו לתת 100,000 שקל לצדקה, ועכשיו הוא אומר, טוב, אני לא יכולתי לעמוד בדבר הזה ואני לא יכול לעמוד בדבר הזה. אז כשהאם הוא עושה את התרת נדרים הכללית בערב ראש השנה או ערב יום הכיפורים, האם הדבר הזה מבטל את נדרו? יש, זה שאלות כלליות כאלה. אז בואו נראה הדבר הראשון, אם בקשת מחילה כללית מועילה לחטא שחטא כלפי יחיד. ולשאלתך השנייה, אם בקשת מחילה שהשליח ציבור מכריז עליה בליל יום הכיפורים לפני תפילת ערבית, הוא מבקש מכל הציבור שימחלו זה לזה, האם הבקשה הזאת מועילה לאדם שיודע שחטא לחברו? פשוט ביותר שאינה מועילה כלום. אז התשובה כבר מיד באה, כן? עוד לפני שהוא בכלל מבין נימוקים, הרב כבר נותן תשובה. זה לא מועיל כשאתה יודע שחטאת כלפי אדם ספציפי. ודע שאין אנו רגילים בהחזזות של השליח ציבור כלל. דרך אגב, הרב אומר שאצלם זה לא נהוג. מי זה? זה הרב חיים דרבי, זה הסיבה. לא, אני מתכוון כאילו מה, אשכנזי תברד, מי מתכוון? ספרדי, הוא היה רגילים. הוא היה רב ספרדי. אצלם בקהילה, בבית הכנסת שלו, לא נהגו בהחזה הזאת. אני הייתי מקומות שכן נהגו את זה. אני לא יודע אם אתם מכירים בית כנסת שנוהגים את זה בערב יום כיפור. אצלו הוא אומר, אנחנו לא רגילים, אבל כבר ראיתי שיש מקומות שכן רגילים. והחזה זו כתב הרב בן איש חי, ואף הוא כתב, הוא כתבה בלשון זו: עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מחבר עד שיפייסנו, ועל כן כל אדם צריך לבקש מחילה מחברו בערב יום הכיפורים או קודם בעשרת ימי תשובה. לא חייבים לחכות לערב יום הכיפורים בשביל זה, גם לא חייבים לחכות לעשרת ימי תשובה בשביל זה. אז למה הוא מזכיר את זה? כי זה מה שנקרא בלשון של המשכילים דדליין. זה אתם מבינים? אוקיי. זאת אומרת, חביבי, יש קווים אדומים. כן, היום זה מאוד באופנה לדבר על קווים אדומים, ואף אחד לא מקפיד כל כך עליהם, אבל זה קווים אדומים. זאת אומרת, כידוע, האדם נידון
בראש השנה, ואחר כך נותנים לו אורכה בעשרת יום ישועה, ואחר כך יש ערב יום הכיפורים, ואחר כך יש כבר יום הכיפורים. אז לכן מזכירים את התאריכים האלה. וטוב, ככה אומר הבן נשחל, וטוב שהחזן יכריז קודם כל נדרי לומר, רבותיי, תמחלו זה לזה, ויאמרו הקהל, מחלנו, כדי שיתעורר אותה שעה סנגוריה למעלה על ישראל, דבר בעיתו מה טוב, וכן הנהגתי בעזרת השם יתברך, פה עירנו, ישמריה עליון אמן. שנה, זה נמצא בספר הבן ישחי, שנה ראשונה, פרשת וילך, עוד אז מה אומר בעצם הבן ישחי? אומר שבדבר הזה הכוונה היא לעורף סנגוריה לישראל. למה זה מעורף סנגוריה לישראל? כי למעלה שומעים שלמטה בעם ישראל רוצים להיות בשלום, ואין דבר שיותר מלמד זכות על עם ישראל ומחפר על הכל, אפילו על עבודה זרה, שעם ישראל יהיו מחוברים ומאוחדים. אז כשהשליח ציבור אומר את הדבר הזה, אומרים, אתה רואה, אצל עם ישראל להיות בשלום זה דבר מאוד חשוב. אומר הרב, שים לב שבתחילה כתב עיקר החיוב לבקש מחילה מחברו בערב יום הכיפורים או קודם בעשרת ימי תשובה. אז אבל מה אומר הרב? תשים לב שהבן איש חי לא אומר שזה במקום. בהתחלה הוא אומר שצריך לבקש סליחה ומחילה, בין אדם שבין אדם לחברו יום הכיפורים חבר, ועל כן כל אדם צריך לבקש מחילה מחברו בערב יום הכיפורים או קודם בעשרת ימי תשובה. כלומר הבן ישראל לא אמר די בהכרזה הזאת, אלא הוא אמר שאדם צריך לבקש סליחה ומחילה מחברו קודם, בסדר? ואחר כך כתב בסגנון מה טוב שהחזן יחיז כדי לעורר סניגוריה אותה שעה, ולמה לא כתב בפשיטות כדי שיתכפרו גם עבירות שבין אדם לחברו, אלא משום שזה אינו ברור שאדם שחטא לחברו כבר יסכים זה למחולו בהחזה כללית זאת, ומעולם לא ייפטר החוטא מבקשת סליחה מזה שחטא כלפיו. ולכן כתב הרב הטעם שכאשר כל הציבור מחיזים מחלנו, תתעורר סנגוריה על ישראל. והאמת שאני מוצא עוד סיבה להכרזה הזאת. ומה הסיבה? הסיבה היא שהרבה פעמים אדם מאוד רוצה לבקש סליחה ומחילה. כל מי שיש לו קצת ניסיון יודע שכשאדם פגע בשני זה מפריע לו, זה מטריד אותו, והוא מאוד מרוצה. אז למה הוא לא מבקש? כי הוא מתבייש, כי הוא אומר בסדר, מה אני עושה עכשיו לך לבקש סליחה, וזה זה לא מכבודי, זה לא יפה, זה לא טוב, זה פה וזה שם, עוד פעם זה יעורר עוד פעם את הריב ואת המחלוקת, יש לו חשבונות. אני אומר, מה החזה הזאת היא עושה? היא מעוררת באדם את החשיבות של הדבר, היא חוזרת ומבררת, והאדם שומע את זה אומר, וואי וואי, זה רציני, השליח ציבור מודיע שצריכים למחול זה לזה, זה רציני, אז אולי אני אעשה מאמץ, אולי אני אהיה אדם אמיץ ואני בכל זאת אגש ואני אלך לבית הכנסת לאותו זה שפגעתי בו, ואני אלחץ את ידו רגלי, אני אבקש סליחה. כלומר ההכרזה הזאת יש לה עוד תועלת, חוץ מאשר לעורך סניגוריה, היא גם יכולה לתת חיזוק למי שהוא לבקש להתעורר, ללכת לבקש סליחה הוא בעצמו, למרות שעד עכשיו הוא לא עשה
את זה. כן, משה? אני ראיתי את זה כששני סוגים, יש מי שפוגע ויש מי שפגוע. נכון, בדרך כלל זה עולה ביחד. נכון. בשלב הראשון, הדבר הכי טוב זה שהפוגע מבקש סליחה. נכון. אבל אם לא בוצע הדבר והגענו כבר לערב יום כיפור, אז לפחות שהפגוע מוחל, וכשהוא מוחל לפוגע, הוא לא ייתן לו כביכול שהחטא שלו לא קיים, אלא לפחות מבחינת כלל המשחל, זה לא ייחשב ככלל. ופה אתה אומר את הסיבה השלישית להחזה. אתה צודק מאוד. כלומר, הרי רבותיי, אתם יודעים שיש אנשים שנוהגים להגיד את זה כל יום לפני שהולכים לישון. כל יום לפני שהולכים לישון. שהאדם מוחל וסולח לכל מי שפגע בו. כדי שאם חלילה זה קרה, לפעמים זה קורה. לפעמים יש אפילו קורה על הכביש. משהו קצת מרגיז אותך. עכשיו, לא טוב, למה צריך לעשות את זה? כי לא טוב שמישהו יענש בגללך. זה לא טוב. שמישהו יענש בגללך, זה לא טוב. אז יש מקובל שהאדם, לפני שהוא הולך לישון, אני מוחל, סולח, לכל מי שפגע בי, אני רוצה חשבון נקי, לא רוצה שמישהו יענש בגללי. כן? הדבר הזה, זה יפה מאוד מה שאומר משה, כי בזכות ההחזה, אדם אומר, יאללה, הוא לא בא, עד עכשיו הוא לא בא, יאללה, אני מוחל לו, העיקר שלו, זה כמו שלפעמים מישהו חייב לך כסף. ואתה יודע שבסופו של דבר, אין סיכוי שתקבל ממנו את הכסף. אז יש פטנט, תמחל. אם אתה מוחל, אז הוא כבר לא גנב. אם אתה לא מוחל, אין התיישנות, אגב, בתיני ממונות. צריך לדעת. אין מה? אין התיישנות. אתה יודע מה זה חוק ההתיישנות? לא, עורכי דינים, תסבירו לו מה זה חוק התיישנות. התיישנות זה אומר שאחרי מספר שנים, העבירה מתבטלת. כמה שנים? שבע שנים, כמה זה? שבע שנים. מה? שבע שנים. אחרי שבע שנים, כדאי שלא יתפסו אותך שבע שנים. כי אחרי שבע שנים אי אפשר כבר להעמיד אותך לדין. בתורה הדבר הזה לא קיים. זה לא מדויק, זה לא שאם לא תפסו אותך שבע שנים, זה אם אתה לא טבעת אותו במשך שבע שנים. אבל אם אתה יכול לתבוע אותה גם 70 שנה, אז אין התיישנות. מי הרגע ש... ההתיישנות זה אומר שהנושה, מי שחייבים לו, הוא לא פעל במשך שבע שנים. הוא לא פעל. אז אומרים לו, עכשיו אתה מתעורר, אז התיישן. אבל אם... אם אתה פועל כבר שבע שנים... אז זה לא מתיישן. מתיישן? לא, התביעה יכולה להימשך כל שנים. נכון. כן, ואני אומר, גם בדין הפלילי אני חושב שיש חוק התיישנות. כן. לא רק בדין הממונות, גם בדין הפלילי יש התיישנות. מה? אבל היא לא שבע שנים. היא לא שבע שנים? יותר. יותר. גם בדין הפלילי, זאת אומרת, אדם עבר עבירה כלשהי, בסופו של דבר, אחרי מספר, בארץ חוקקו חוק שאין חוק התיישנות כלפי הנאצים. מרשמה וזכרה. גם אם אתה תתפוס אותו אחרי 100 שנה, הלוואי ולא יהיה חי, אבל אם אתה תדע, ביטלו את חוק ההתיישנות. בתורה הדבר הזה לא קיים. הוא לא קיים. אין דבר כזה. זאת אומרת, אם אתה חייב, אתה חייב. אם עברת עבירה, עברת עבירה. גם אם עברת עבירה בזמן שלפני 60 שנה, צריך לחזור בתשובה. אז לפעמים זה הפתרון, כמו שאומר משה, שמי שנפגע לפחות ימחל. אתה רואה שהוא לא בא לבקש ממך סליחה, חבל שיענש בגללך. הרב, במה שאמר הרב עכשיו לגבי החוק, לגבי הנאצים, שאין התיישנות וש... הפעם השנייה שאני יודע שעשו סייג לחוק במדינת ישראל זה לגבי יגאל עמיר. נכון. שהם אמרו שלא תהיה לו חנינה לעולם. זה חנינה, זה לא התיישנות. נכון, אבל הסייג הזה לזה שיש התיישנות, אבל הסייג לזה, החריג זה שאין התיישנות כלפי נאצים,
יש תמיד אפשרות לחנינה מהנשיא, אבל לגבי יגאל עמיר לא תהיה חנינה לעולם. אבל זה קשור למה שאנחנו אומרים, לגבי המחילה והסליחה. איך יהודי יכול להכיל, אפילו בתור מדינה, שהוא לא ימחל לעולם ליהודי הזה? זה מה שהוא עשה, זה דין של ציבור. זה לא דין, זה לא שאנחנו כל אם מישהו נפגע באופן אישי ופרטי. הוא יכול להגיד, שמה, אתה חייב לי 100 שקל? לא, לא יחזרת, אני מוכל לך, יאללה, אתה לא חייב לי 100 שקל. פה זה משהו אחר, זה דין, זה דין. אתה רוצה דוגמה בתנך? כן, זה מה שרציתי שאותה. יש דין, יש, יש, יש דוגמאות מפורסמות בתנך. שימי בן גרה פגע בדוד. שר הצבא של דוד רצה להרוג אותו, מורד במלכות, זרק עליו אבנים, כילל אותו, מה לעשות? אמר דוד, לא, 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 אם הוא מקלל אותי, זה מגיע לי. זאת אומרת שאני זה. אני מגיע לי, אני מחבר על מה שעשיתי. אוקיי. בא סוף, סוף זמנו של דוד, הוא קורא לשלמה, הוא אומר, תזכור מה שעשה לי, אז כולם שואלים, מה קרה פה? מה זה? הוא אמר לא להרוג אותו. עכשיו פתאום, שימי בן גרה, אתה אומר לשלמה, תכניס אותו לרשימה? מה יש? מה קרה? הוא נתן לו כמה הוראות. שימי בן גרה, נעל יואב, על זה לבעה. אחר כך יש גם לטוב, ברזילאי, הגלעדי. אז... מה זהו? אז הוא אומר, לא, זה שונה. תשמע, אני באופן אישי, כן, אבל זה שהוא אדם, שפגע במלכות ישראל, זה מסוכן. זה מסוכן, זה מסוכן לעם. יגידו, אתה רואה? אתה יכול לקחת מנהיג, אתה רוצה יותר זה, לא מוצא חן בעיניך, זרוק עליו על אבנים, כלל אותו, תירה עליו. זה, יש כוח לומר, זה חייבים למען יראו וישמעו הציבור, לא מוכן למחול על דבר כזה, יהרוג ראש ממשלה. אתה יודע מה, זה חמור מאוד. מה? מי שפוגע בפרק. לא, זה מה שהוא אומר. הוא אומר שחוקקו חוק שלא תהיה לו חנינה. כלומר, גם אם הנשיא רוצה לתת, מה שחמור מאוד זה שהנשיא יכול לתת חנינה למחבל שהרג 10 אנשים. אין לו בעיה. איך אתה עושה דבר כזה? מה זה חנינה? חנינה למישהו? למחבל שהרג רצח אנשים? אז מה אין הקמינה? מה? מה אין הקמינה? בין מה? בין העיבות הזה? שלהרוג 10 יהודים ולפוצץ אוטובוס, זה דרגה אחרת מאשר להרוג את נשיא שבט ישראל. אנחנו יכולים לנסות לבדוק אם אנחנו מסכימים או לא מסכימים, אבל מערכת המשפט שמייצגת את התביעה הציבורית, היא אמרה ככה אנחנו רואים את העניין. אני שאלתי את הרב, האם מבחינה... מה מסכן יותר את מדינת ישראל? מה מסכן יותר? זה כמובן להרוג ראש ממשלה וזה חז וחלילה. אבל האם מבחינתנו, בדעת התורה... אין דבר כזה! יש... מה זה לשחרר אותי? צריך להרוג אותה! צריך להרוג אותה, אבל השאלה היא, האם מבחינת התורה, בדעת התורה, יש עניין שכן, אתה פגעת בפרטי, ביהודי פרטי, יש הבדל בין... לא, לא, אני חושב, אני טוען שמחבלים שעושים פיגועים זה לא פרטי, זה טעות, זה טעות. הולכים למשפחות השכולות ואומרים למשפחות השכולות מה אתם אומרים. מה זה קשור למשפחות השכולות? למה? הוא בא לבחור את המשפחה שהוא רוצה להרוג? הוא בא לפגוע בעם ישראל. זה המהר"ל מסביר מדוע זה היה נכון להרוג את שכם בן חמור, מה ששימון ולוי עשו. נכון, הרגו את שכם בן חמור ואחר כך הלכו להרוג את כל שכם. זה מעורר בעיה מוסרית מאוד גדולה. נהנשו? מה? גם נהנשו. מי? שימון ולוי. השאלה היא על מה. אז המערל טוען שהם לא נהנשו על זה שהרגו אותם, והרגו אותם. לא על זה הם נהנשו. הם נהנשו על משהו אחר. הם נהנשו שלא פעלו מתוך שיקול דעת ולא התייעצו עם יעקב אבינו. יאללה חביבי, מה אתה הולך לעשות מעשה כזה?
יש פה רב, יש פה אבא. אחר כך כולם יצאו נגדם למלחמה. אז אומר להם יעקב, מה אתם לא יכולים להגיד לי? בקיצור, אבל מה אומר המהר"ל? פה היסוד שאתה מחפש אותו. הוא אומר יסוד מאוד גדול. הוא אומר ככה, יש הבדל גדול בין אדם שפועל באופן פרטני. חשוב מאוד שתדע את ההבחנה הזאת, גם מבחינה חוקית. אדם פועל באופן פרטני, מה קרה? הוא הסתכסך, זה היה אתמול, אחד הסתכסך, אמר לאחד, אתה חייב לי כסף, לא רצה לשלם לו, לקח אקדח ירה עליו. מזל הוא לא הרג אותו. זה עניין פרטני. לבין מישהו שיוצא מאומה אחרת והוא בא לפגוע בך כי אתה מה שאתה, כי אתה ישראל. אז אומר המהר"ל, פה אין חשבון פרטי. איזה חשבון פרטי? מה חשבון פרטי? הוא לא מתעסק בחשבון פרטי, הוא הורג כל מי שהוא רואה. כמה להרוג? מה שיותר. את במי לפגוע? מה זה במי לפגוע? אל תשאל שאלות, תתפוצץ, תהרוג, זקנים, ילדים, נשים, תינוקות, מה שאתה רואה. אז אומר מצב כזה, מותר לפעול כנגד העם שיצא ממנו גם בלי חשבון. אין חשבון, כי זה לא חשבון, החשבון הוא לא בא באופן פרטי. אז במדינת ישראל לא רק שלא פועלים נגד העם שממנו יצאו הרוצחים, אלא גם אותם עצמם אחר כך אתה אומר משחררים. זאת אומרת, זה שיגעון משני כיוונים. זה כולם יודעים את זה. אגב כולם אומרים, תשאל כל אדם מה הם אומרים, אין ברירה. אבל אם אתה תשאל אותם, זה נכון, זה צודק, זה ישר, זה אמיתי, כולם ללא יוצא מן הכלל, מראש הממשלה עד האחרון, כולם אומרים זה נכון, זה לא בסדר. כי אתה לא יכול להגיד לו שזה בסדר, זה לא פועל במישור הפרטני. יש במשפט, יש במישור פרטני ויש מישור כללי. כשאתה עושה מלחמה, למה כשיוצאים למלחמה אתה בודק איך קוראים לחייל ממול? אתה שואל מי זה המשפחה שלו? מה זה קשור עכשיו? אתה עושה מלחמה, אתה נלחם נגד צבא, אתה לא בודק עכשיו מי ההוא שנמצא ממולך. אפשר לקבל את הכתובת, אולי אחרי שנהרוג אותו נשלח מברק תנחומים למשפחתו. אין דבר כזה. מה הוא בא כלוחם, הוא בא כחייל, הוא מייצג עם, אתה הורג אותו כמי שמייצג עם, אתה לא עושה חשבונות עכשיו. זה כתוב במפורש, זה הלכה ברורה. היא צריך להיזהר, כי אנשים לפעמים מבלבלים, לצערנו הרב, המוסר הנוצרי מערבי המקולקל, הוא משפיע לחשוב שכל מלחמה זה רק עניין פרטי. מה זה עניין פרטי? למה מישהו שבא להרוג הוא שאל איך קוראים לזה שהוא הולך להרוג אותו? כשהוא נכנס לסופרמרקט והוא התפוצץ, הוא אמר אני רוצה לדעת מה השמות של כל האנשים, נעשה להם הזכרה? אגב, מישהו שחררו אתמול אחד מהרוגים בקלקליה, היה משוחררי הגלצ'ר. שלושה הרוגים היה להם אתמול. כן. אחד מהם היה ששחררו אותו בגלל גלצ'ר. מה חשבת? מה חשבת שהם הולכים לחזור עכשיו להיות... אני שמעתי שכל הרוצחים האלה, כשהם יוצאים, הם יותר מסוכנים ממה שהיו קודם. למה? כי במשך כל התקופה שבה הם היו בבית סוהר, הם כבר למדו את כל השיטות. הם למדו כבר את כל השיטות. אז הם אחר כך הולכים להדריך את הרוצחים האחרים, אומרים להם תיזהרו, השב"כ הוא יתפוס אתכם ככה, וכשאתם תהיו בחקירה ישאלו אתכם שאלות כאלה. הם יותר מסוכנים. הם נחשבים, הם מדברים אחד עם השני, הם הופכים להיות הבכירים. חוץ מזה שיש להם כבוד, מה איתה 10 שנים, כן, וואו, יש לו כבוד, אז הם הופכים להיות המנהיגים. שיגעון טוטלי, שיגעון טוטלי. מה זה פעם ראשונה? אגב, כל פעם חייבים לחזור ולתפוס אותם מחדש, ומזל שאתמול עברו. אבל יכול להיות שהיו מכניסים אותם לבית סוהר, עוד פעם צריך לשחרר אותם. זה נגד כל אמת
כל צדק, כל יושר, כל מה שאתה רוצה, זה נגד כל דבר. אתם יודעים שאצל אמריקאים יש חוק שאסור לעשות את זה. יש חוק, אין דבר כזה. אתם, אבל אתמול סיפרו לי, סיפרו לי, רק שתדעו מי זה אמריקאים. במחבלים האלה ששחררו, לאמריקאים נודע שאחד מן המחבלים הוא הרג יהודי שהייתה לו גם אזרחות אמריקאית. קורה שיש בארץ מישהו שיש לו אזרחות גם כזאת וגם כזאת. האמריקאים מחו, אמרו אין דבר כזה, לא משחררים מחבל שפגע. אמרו, אבל זה אתם אמרתם. אמרו, לא, לא, אבל אי אפשר. אם הוא פגע ביהודי, במישהו שיש לו אזרחות אמריקאית, אתם לא יכולים לשחרר אותו. מה אתם אומרים? אתם מבינים מה זה אדם, עם? אתם יכולים, ממש אפשר לסמוך עליהם. אין מה להגיד. האדם של יהודים שאין להם אזרחות אמריקאים. אין ברירה. אבל אם לא, לא, יש לנו חוק. מחבל שפגע במישהו שיש לו אזרחות אמריקאית, אין לו חנינה, ירדפו אותו אגב, יש לאמריקה זכות לתפוס אותו בכל מקום בעולם. אין להם גבולות. תגיד רק בתוך הגבולות של אמריקה. לא, אין דבר כזה. מותר להם לתפוס אותו גם אם הוא נמצא באמצע הונולולו. לא מעניין אותם. יש להם חוק כזה. אתם, זה אתם תופסים ביחס למה? כי לא פוגעים באמריקאי. באמריקאי אסור לפגוע, חס ושלום. נו, זה, הם יסדרו את הבעיות פה במזרח התיכון. זה אלה שאפשר לסמוך עליהם, שהם בטח יטפלו בכל הרשעים שיש פה. ויש ללמוד זה מכל שכן, ממה שכתב נושא כלי השולחן ערוך, שהמבקש מחילה מרבים בכלל אינו יוצא אם יודע שעשה לאיזה יחיד שום דבר בפרט. אז ההלכה הזאת היא באמת טובה, שמי שמבקש מחילה, אדם יקום בבית הכנסת ויגיד אני מבקש מחילה מכולם, זה לא מועיל אם יש פה מישהו שהוא פגע בו באופן ספציפי. זה לא עוזר. מעתה קל וחומר הוא שאפילו שם שהחוטא עצמו ביקש מחילה כללית, אתם מבינים? הרי זה האדם הזה שקם בבית הכנסת ואומר אני מבקש מחילה מכולם, החוטא מבקש מחילה, לא שאומרים תמחלו אחד לשני. החוטא קם, עומד על כיסא ואומר אני מבקש מחילה מכולם, זה יותר מהמצב של החזה ביום הכיפורים. אז אומר הרב קל וחומר, מעתה קל וחומר הוא שאפילו שם שהחוטא עצמו מבקש מחילה כללית, אף על פי כן אינה מועילה אם יודע שחטא לאדם מסוים. בנידון דידן, במקרה שלנו, שזה לא ביקש שום מחילה, אף לא מרבים דרך כלל, כיצד ימחה לו חטא מיוחד שחטא לאדם מסוים על יסוד החזק שליח ציבור בלבד? איך זה יועיל? לא יכול. ולכן, אם בקהלתך, אז עכשיו מי זה השואל? זה אחד שבקהילה שלו ככה יש החזק. אם בקהילתך נוהגים בהחזה זאת שכתב הרב בן איש חי, לא תוכל בשום פנים להסתמך עליה אם חטאת כלפי אדם מסוים, ועליך לבקש מחילה וסליחה ממנו לפני יום הכיפורים. זהו, אז זה כלל גדול בהלכה. כן, האם יש הבדל בין בן אדם חייב להעליף 100 שקל, הוא לא רוצה לשלמים 100 שקל, אוקיי, מגיע יום הכיפורים, אני מוכל לו, כן,
אבל סך הכל, בא למחרת של יום הכיפורים, לא משלם. מבקש, לא, מבקש 100 שקל. מבקש 100 שקל. מבקש עוד 100 שקל. כן. למה לא? כעיקרון, מחלתי לו. זאת אומרת שמבחינתי, אין לי חשבון איתו. אבל האמת שזה לא ככה. לא. כי בגלל שבעבר הראשונה כבר זה לא היה בסדר, אני כבר מתחיל להיות... לא, זה לפני עיוור לא תיתן מכשול, אני כבר אומר לך, זה פשוט. אם אתה תיתן לו עוד פעם, פעם מישהו שאל אותי, הוא אומר לי שיש לו בעיה נפשית. כל מי שמבקש ממנו כסף, הוא נותן לו. עד שהוא שם לב שאף אחד לא מחזיר לו. כי אנשים הבינו שהוא בקלות, כל מי שיבוא אליו, יבקש, וזה בן אדם שבאמת לא היו לו אמצעים. אבל מי זה מבקש 50, זה מבקש 100 כבר. פשטה השמועה בכל השכונה שאפשר לבקש ממנו, הוא נותן. ויום אחד הוא ראה שזה קטסטרופה. עכשיו זה לפני עיוור לא תיתן מכשול. עכשיו, מה קורה במצב שבאמת... אתה מבין? לפני עיוור לא תיתן מכשול. אם אתה תיתן לו עוד פעם, הבן אדם למד שכבר בפעם הראשונה הוא עלו, לא קרה כלום. בוא נחזור לתרגולת. מה זאת אומרת? אנשים עושים את זה כל יום. כל יום עושים פה את זה. אנשים באים לכאן, כן, כן, תן תשמע. אין לי איך למצוא. תן לי רק אני מחזיר לך. זה תרגילים ידועים, ודאי שלא. עכשיו, אם אתה יותר מכיר את האדם באופן אישי ופרטי, ואתה יודע שהוא במצוקה, ואתה יודע ש... זה שיטה בהלכות צדקה. עכשיו, אני אומר הפוך בדיוק ממה שאמרתי. יש שיטה בהלכות צדקה, שכדי לא לבייש אדם, אתה אומר, אני נותן לך הלוואה. זה שיטה בהלכות צדקה. ואתה יודע שההלוואה היא לא הלוואה. אבל כדי שלא יתבייש, נתן, קח הלוואה, כשתוכל, תעביר לי. עכשיו, אם אתה מכיר את הבן אדם, אתה יודע שהוא באמת, באמת שהוא במצוקה, מסכן, קרה לו משהו, ואין לו מה לאכול, וכל פעם שאתה לומד 100 שקל, אם זה הולך לשלם במקולת, אז ברור שמותר לך לעשות. כי זה הדרך שלך לעשות צדקה בצורה מכובדת. כשאתה אומר, אתה נותן הלוואה. אז שני הדברים נראים הפוכים, אבל הם לא הפוכים, הם מצבים. הפוכים. במקרה אחד, אחד מנצל. במקרה השני, אחד, הוא מתבייש, אז הוא אומר, אתה יכול לתת לו לבות לי 100 שקל, ואתה יודע, הוא יודע, ואתה יודע, שהלוואה הזאת היא לא הלוואה. אבל זה דרך מכובדת כדי לתת צדקה לבן אדם. כשתוכל, תחזיר לי. אתה לא מצפה. ואם יש אפשרות שלישית, שמרגע נגיד חייב 100 שקל, וסך הכל, אומרים, טוב, אני לא מקפיד כזה יכול שלא תחזיר לי את המאה שקל, אבל אני לא מבטל את החוק. מותר, בוודאי. ומבחינת הדין כזה יכול, אין לו קטגור נגדו כזה יכול. מה? כי אני לא התפעדתי. נכון. נכון? גם אם אתה מוכר, אדם, עוד שאלה. ואם אתה מוכר, אז ויבוא אחר כך והוא ישלם לך. מותר לקחת? מה פתאום הוא משלם לך? אתה מחלת? אז מה מותר לי לקחת? תבין מה שאני שואל עכשיו? השאלה, לכאורה היה אדם חוב כלפיך ואתה אמרת אני לא רוצה שהבן אדם הזה יסתבך עם ריבונו של עולם, אז אני מוחל לו. הוא בא אחר כך והוא אומר, סליחה, התעכבתי, בבקשה קח 100 שקל. בגלל שתי סיבות מותר לקבל את זה. שתי סיבות. סיבה ראשונה, המחילה שלך הייתה מחילה על תנאי, בלי שאתה היה, בלי שאתה אמרת, אבל התכוונת על תנאי. אני מוכה לו כדי שלא יענש, אבל אם הוא יחזיר, ברור שאני מקבל. והסיבה השנייה, ממתי אסור לקבל מתנה? נגיד שאתה מחלת, בסדר? מחלת. הוא לא חייב לך, אבל אחר כך הוא בא ואומר לך, אני נותן לך 100 שקל. למה אתה נותן לי מתנה? כי אני חייב לך. אתה רוצה לתת לי מתנה שקוראים על זה חוב? תתן לי מתנה. מותר, ברור שמותר לך לקבל. אדם תמיד יכול לחייב את עצמו בדיני ממונות, אתם יודעים את זה? יבוא אדם עכשיו ויגיד לך, אני חייב לך 1,000 שקל. אתה לא חייב לי, אני חייב לך 1,000 שקל. כך מותר לך לקבל או לא מותר לך לקבל? אסור לך לשקר. אתה לא יכול להגיד לו, אתה כן חייב לי, כשאתה יודע שהוא לא חייב לך. אבל הוא אומר, מה זה אני חייב? אני מתחייב ב-1,000 שקל כלפיך.
אסור לאדם להגיד את זה? מותר לאדם. אדם יכול לחייב את עצמו. מה הבעיה? בדיני ממונות. אתה אומר, אני רוצה לשלם לך מיליון. למה? כי אני רוצה לשלם לך מיליון. מה הבעיה? מותר? מותר. אז אני אומר, בגלל שתי סיבות, מותר לך לקבל את הכסף. הבנת? יופי. שלא נצטרך ולא נזדקק בעזרת השם. הנה, מיד מוציא את זה לפועל.